דוקטור רובטו, אנחנו חזרנו אליכם פה מהאולפן השקוף. עוד פעם אתם איתנו ואתם תהיו איתנו עד הבוקר. אנחנו איתכם, אתם לא ישנים. אנחנו שקופים אליכם. קיצר, אנחנו עכשיו חוזרים לדוקטור רובוטו שלנו, שהביא לנו את כל הרובוטים כאן, שיש, ויסביר לנו את הכל. מה שלומך? בסדר גמור. טוב להיות פה, ממש. פרופסור צבי שילר. מי המרכז האוניברסיטה? צבי שילר. הרובוטריק. זה יפה מאוד שהרובוטים פתאום שווים לדיסקו ולפרנס. ותאמין לי, יש לי אחיינית בת 15, שהיא שמעה שאני בא לדבר עם סקאזי, היא אמרה וואו. אז ברגע זה אמרתי וואלה, צריך להגיד להם כן. אז אנחנו קודם כל פריקים של כל מיני טכנולוגיה, אתה יודע, אנחנו אנשי ווייר. דיברתי עם אסף, הבן אדם מבין טכנולוגיה. משתדל, משתדל. לא לזה את המיקרופון רק, תהיה איתנו במיקרופון. רובוטים, רובוטים, בוא לא תדבר עם מיקרופון. בוא נראה איך אתה רואה טכנולוגיה ונראה אם זה מתאים לנו. קודם כל, בוא תסביר לנו מה הבאת, אתה יודע, בקטנה, בוא נתחיל מהדברים הקטנים ולאט לאט נעבור לגדולים. תשמע, טכנולוגיה זה דבר שכולנו משתמשים בו בחיים יום-יום, לא תמיד יודעים איך זה בנוי ולמה ואיך. ואנחנו במיוחד בכל מה שקשור למוזיקה אלקטרונית מתעסקים עם ההיי-אנד של הטכנולוגיה ומחשבים וסינתסייזרים שכל בנוי. הלו, תן לו להסביר. הלו, ביבאז, יאללה. בוא נקבל הסברים, בוא נקבל קצת הסברים. קודם כל, הקשר בין טכנולוגיה ומוזיקה הוא באמת קרוב. ואגב, מי שטוב במתמטיקה, לא, מי שטוב מוזיקה גם טוב במתמטיקה. אה, זה אני ארד על זה, קצת... 17 גם בשלושה שתיים. אבל אתה יודע, אומרים ש... זאת אומרת, קראתי את זה איפשהו... בעצם מוזיקה איחר בעצם? המרכזים במוח שאחראים על המוזיקה, או בוא נגיד על ה... אתה טועה, דוקטור. זה מוזיקאים טובים במספרים. הם קרובים מאוד, הם קרובים. הייפיים. המרכזים האלה קרובים למרכזים של ההיגיון והמתמטיקה. זאת אומרת, זה לא נדיר שמתמטיקה היא טוב, הוא גם מנגן, או פסנתרן טוב, הוא גם מתמטיקאי. לא מזמן הייתי יושב ראש הכנס הישראל לרובוטיקה, למעשה הגדול, ועם תערוכה גדולה, והרעיון הוא שאין סיבה שישראל לא תהיה על המפה העולמית. מעצמה, כמו כל דבר. ממש אין סיבה שלא תהיה מעצמה. אני הבאתי כאן כמה רובוטים, כמה מהם הם פרוטוטייפים של מה שאנחנו נראה בעתיד, ולמעשה הצופים כנראה שבחיי יום יום יראו את זה. נראה לי שאשר צריך ללכת לשירותים. אז זהו, אז יש לנו כאן כמה פיתוחים שפיתחנו אותם במרכז האוניברסיטה אריאל. אחד מהם זה רובוט אסלה שלמעשה מנקה את עצמו בצורה אוטומטית. איזה ציפור באוזן אמרה לי. תתמקדו על זה. תוריד את המים. תסתכל איך שהוא מכניס שם את המברשת. הוא יכול גם עם קצת מצלמה לזהות איפה הוא מלוכלך יותר. רגע, עכשיו מה קורה אם זה מתהפך? זאת אפשרות אגב. זאת אפשרות שהוא יכול לנקות, לא רוצה... רגע, שאלה, לא לקחתם בחשבון את זה שלפעמים שאתה ממש אחרי מצב בעייתי יש את ההתפוצצות וזה גם נמצא למעלה? אז אפשר להוסיף מצלמה שתזהה איפה מלוכלך, וזה לא יעצור עד שזה לא ינקה את הכל. אני רק רוצה להעלות את הלבל של הדיון הזה, מה קורה אם במקרה עשיתי מספר 2 ושכחתי להוריד את המים, ואז הדברים האלה מתקשים כאילו. זה מוריד את הכתמים הקשים באמת שנאחזים חזק בהצלחה. אם אתה עושה את זה כל פעם אחרי השימוש, אז זה לא יתקשה. אתה מבין? אפשר גם להוסיף שם דוסלים. ומה קורה בשבת, כאילו, בתור שומר מצוות? זה אוטומטי. קודם כל, זה גוי שבת, לא? זה גוי שבת. גוי שבת לגמרי. ממש מגניב הדבר הזה. גוי שבת. זה מצוין, ואגב, נראה לי שזה בעתיד, זה מה שאתה תראה בבית. אוקיי, זה מה שאולי בצורה אחרת. אגב, מי שלא יודע, ביפן, האסלות זה אחד הדברים הכי משוגעים בעולם. באמת? אשר, תספר לנו על אסלה יפנית, מה קורה ביפן שאתה... זהו, אסלה יפנית, חוץ מלחוץ שאלה אחת קטנה. בעצם, מי... איך אתה בודק בעצם עם המצלמה? מישהו בודק שמונה? לא, אגב, הגרסה... אחי, אני רואה פה חרה בכל כיוון, אני רואה... אתה צודק, בגרסה הזאת אין מצלמה, אבל אפשר בהחלט להוסיף, וכיוון שכל זה מגניב לגמרי. מבוקר על ידי מחשב, אז אפשר לשלוח את המכונה או את המברשת למקומות היותר מלוכחים. זה נעים? וואי, זה נעים ממש. בואו נעבור הלאה. יש לנו ככה, עוד רובוט שעובד יפה מאוד, זה הרובוט השני שמנקה חלון. מה שאנחנו נראה זה, הוא נצמד לחלון משני הצדדים, וברגע שמפעילים אותו, רגע, הוא קצת התבלבל. הוא קיבל בלבלה, זה כנראה מהוויסקי. הוא התבלבל, מה שהוא היה צריך לעשות, הוא היה צריך עכשיו למעשה לעלות למעלה ולהתחיל לשטוף את החלון מלמעלה למטה. הוא גם שטף עם מים? כרגע אנחנו עצרנו את המים. כן, בגלל הפועל באולפן. בעצם זה עובד גם עם מים. כן, כן, בהחלט. יש, זאת אומרת, הגרסה הזאת, הורדנו את המים ואת המגב, יש שם מים ומגב, ואיפה שהוא עובר הוא פשוט גם משפץ וגם מנגן.
וזה רעיון מצוין, למשל חשבתי להשתמש בו לחלומות שלכם. אתה בעצם מכין רובוטים בשביל לחסל נשים. לא, אתה תשתמש בהם לדברים יותר אנושיים, בוא נגיד ככה. אתה מבין, אתה לא כל כך נהנה מזה שאישה רוחצת את השוטף. זה הכל לא מגע אדם. יש דברים יותר טובים לתקשר עם אנשים. אבל קודם כל זה רעיון מגניב לגמרי שימושי גם לגברים גבוהים. האם זה ידידותי לאיכות הסביבה, דוקטור? בהחלט, בהחלט. משתמש במים וסבון, מה יותר טוב מזה? אין יותר טוב מזה. לא יודע, יש איזה צינור שעולה איתו? כן, כן, אנחנו הורדנו אותו, אבל יש לנו, אנחנו גם נשארנו את זה בחוץ, אבל יש למעשה מיכל מים, יש צינורית, יש שם משאבת מים שמופעלת על פי פקודה, ואז למעשה מה שאתה רואה עכשיו, אגב, הוא פשוט זיהה שהוא הגיע לקצה והוא נעצר. ואם החלון מאוד גבוה, אז הוא יכול להגיע לשם, ואתה לא צריך לרדוף אחריו. אבל איך בעצם מגורד שחקים אתה שם את הצד השני שלו? זה בעיה. עכשיו הגעת לקומה 30, ועכשיו צריך לשים את הצד השני? זה רגע... אתה צודק, לא בעיה, זה בעיה. יש פיתוחים אחרים שלמעשה נצמדים לחלון מבחוץ, ולא צריכים את היחידה מבפנים, כאן אנחנו צריכים את שתיהן. הרי נקות גם בפנים גם בחוץ. זה טוב למוצר ביתי. הרעיון כאן זה למעשה פיתוחים רובוטיים, שאת מכירה אותם בבית בעוד 5-10 שנים, בטוח שהצופים שלנו, כשהם יגדלו, למעשה הם כבר יקחו את זה. זה ברגיל בשבילם, אתה יודע. זה ברגיל. לא, תראה, ראינו את זה פעם. בדיוק. דרך אגב, אנחנו ראינו גם את הרובוט הזה בטוקיו, שמנקה את הרצפה ושוטף אותה, והוא באמת בייצור, נראה כמו זה. למה אני אלך לטוקיו? יש לנו את אותו רובוט שלמעשה מנקה את השולחן. אוקיי, זה מעניין. זה אנחנו צריכים פה גם. בוא נפעיל אותו. יש לנו כאן למעשה שניים, זה המקור. בוא נעשה באטל. אחרי שציקי... רגע, שים את צביקה שלמה, איתנו. הנה, יש כאן קטעים של צביקה. אז הנה, הרובוט הזה למעשה... נחלחנו בכוונה, אז הנה הרובוט נקה. או נגיד, נע לאורך השולחן, ובדגם הזה אין לו את המברשת, אבל... מה עוצר אותו? הנה, פה יש קטעים, דוקטור, נקה לי את הקטעים. למעשה מה שאנחנו רואים, יש פה מברשת, וכשהיא מסתובבת... יש סבב רק כזה, לא? היא שואבת את ה... הנה, יש פה קטב. זה קורה. מה גורם לו לעצור? מה גורם לו לדעת איך הוא נמצא את הגבולות שלו? יש שם חיישנים, יש שם למעשה שפם. כשהשפם הזה נלחץ, טוב, כמו בנדה מתאים. כשהשפם נלחץ, כשהשפם נלחץ, למעשה הרובוט יודע שהוא נלחץ. ועכשיו הוא לא נלחץ? ועכשיו הוא לא נלחץ. תלמד לסמוך על טכנולוגיה. אני אסמוך, פשוט תודה מראש. אגב, זה אחת הבעיות. זו הסיבה שלפעמים טכנולוגיה לא משתרשת או לא מאמצים טכנולוגיה, בגלל שאנשים פחדים מזה. כן, לא. למשל, מכונית אוטומטית. אני ב-97 ישבתי בכיסא האחורי של מכונית אוטומטית. אתה מדבר על מכונית חשמלית. לא, אוטומטית. היה שם נהג שלמעשה שילב ידיים. באמת? והמכונית לבד נסעה במסלול והקפה וחזרה. שמחתם היום? זה היה בטח בגרמניה, בטוח. זה היה בארצות הברית. אוי, רובוט, אל תמות רובוט. אוהבים אותך רובוט. אוקיי, זה אב טיפוס, לא? ייקח עדיין זמן עד שלא ייפול. אתה רואה, הנזקים שאתה גורם לנו... רגע, זה נמצא מסחרי? זה כבר דוגמה, אני רוצה לקנות אחד שנקה את כל הזמן שאנחנו... לא, רובוט, אל תיפול. אתה יודע, משחקי פלייסטיישן. זה נכון, אגב. תשאר מה זה בלגן. תראה, זה מודל שאנחנו בנינו. ביד אותו. הוא התבלבל. אני מפחד. אגב, הוא התבלבל בגלל התוכנה בצורה שהתוכנה התנבט. זאת אומרת, הוא יכול כל פעם לעשות איזה סיפור אחר עכשיו? בוא, זהו, תוריד לו אותו ותפתח את זה עוד פעם, ועכשיו יהיה בסדר. און ואוף, כמו שאומרים. הדבר הכי פשוט שיש. זה מייקרוסופט ליבדו אותנו. כן. כל פעם שווינדוס קוראים, כמו שאתם יודעים, עושים... בלוז! אני חושב שהוא קצת התחרפן, הרובוט התחרפן. הרובוט התחרפן. מה עם זה? זה גם איתנו? זה, הוא פשוט נע יותר לאט, זה הרובוט המקורי שהסטודנטים בנו. וואו. וגם... פשוט נע יותר לאט. זה כמו הקסדה של ציקי, אני אומר, אתה רוצה לעשות את הקסדה שלו, שתנקה פה דברים. אתה יודע מה, אם זה לא הקסדה... דוקטור, האם ייתכן היום שרובוטים ישלטו בבני אדם ויחסלו אותנו כמו בסרט שליחות קטנים? או בסרט איגל איי? שאלה מצוינת, שאלה שאני מקבל או שואלים אותי כל הזמן. רסי, שתי שאלות. ציקי, אתה צריך להיות לראיין בערוץ 8 נראה לי. מה זה רוצה לדבר? זו שאלה מעניינת. שתי שאלות למעשה. אני לא נרדם מאז טרמינטור. תגיד לי, אתה רוצה לשמוע את התשובה? כן. אז בואו נדבר. אני כבר חלמתי שהמיקרוגל שלי תוקף אותי. אז תשמע. קודם כל, שאלה אחת ששואלים, תגיד, אם תכניס את הרובוטים לתעשייה, לא תצטרך לפטר אנשים? התשובה היא, יכול להיות שכן. אבל זו אותה שאלה כמו... לא מונעים את זה. זה כמו, האם כשהמציאו את המכונית,
האם לא התלוננו אנשים שרחבו על סוסים או קרקרות, שפתאום ימצאו את עצמם לא לעבודה? ודאי, הטכנולוגיה צריכה להתקדם קדימה, ואין מה לעשות, זה למעשה העתיד. זה לא חברה חקלאית כבר, אנחנו עברנו מן... אם כן, אותם אנשים שניקו חלונות ופיתרו אותם, יתחילו להרכיב את הרובוטים האלה. בדיוק, ולהשגיח, ולהשגיח עליהם. אולי הרובוטים ירכיבו את הרובוטים. ואז בן אדם אחד יכול להשגיח על 5 רובוטים שמנקים 5 חלונות, במקום 5 אנשים ש... ואם המיתון השנה זה כל כך מעולה לעשות, לזרוק את כולם בכלבים ולהשתמש ברובוטים. בואו נכניס פה עוד מילה אחת בנושא הזה, שלמעשה היום יש לא מעט עבודות, אני מדבר איתך, אתה הכי רציני פה. אני באמת הכי רציני. יש לא מעט עבודות שלמעשה בני אדם משמשים כמכונות. אז מה אנחנו רוצים, שימשיכו להיות מכונות או אנשים חושבים? אז אם אנחנו רוצים שיהיו אנשים חושבים, תשים רובוט במקומם, תן להם לנהל את הרובוט, ואז כמובן יהיו פחות אנשים עובדים ביותר עבודות חכמות. עכשיו, לשאלה השנייה שלך. מה הייתה השאלה השנייה? אני זוכר את זה טוב מאוד. כי אני שומע את זה כל הזמן, לא רק ממך, ויש לו שאלות טובות אגב. נכון, נכון. תשמרו אותו פחו הלילה. אנחנו מנסים. אל תדעו על הלכת. תזכרנו באמת מה המשאלה השנייה. אז השאלה השנייה הייתה, האם הרובוטים לא השתלטו עלינו? בעצם העניין של האינטליגנציה המלאכותית, מה ש... כן, גם תגן מדבר אולי. שמירו את שוורצנגר ויבואו... כן, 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 כן. האם הם לא ישלטו בנו והם למעשה ינהלו אותנו? כן. אז התשובה שלי לזה, אחרי מחשבה ארוכה, היא לרובוט או לא. למישהו שישלוט עלינו צריך להיות שני דברים. אחד, הוא צריך להיות בלתי צפוי. זאת אומרת, אנחנו באמת לא יודעים מה הוא הולך לעשות. כן. ואז אתה לא יודע מה קורה, מה הדבר הבא שקורה. כן. הדבר השני, הוא צריך להיות קריזמטי. הופה. לא רוצה להזכיר פה מי היה גם קריזמטי וגם בלתי צפוי, אבל הוא הצליח להרוס את זה מהעולם. הוא עשה את זה בחושב שלך. והכובע שלך מזכיר לי אותו. בדיוק. אתה מבין? אז זאת אומרת ש... לא קריזמטי ולא בלתי צפוי. בוא נבין מה קורה עם הרובוטים. בבחינת בלתי צפוי. עכשיו, וזה נוגע לאינטליגנציה מלאכותית. עכשיו, הרובוט למעשה, אנחנו מתכנתים את מה שהוא עושה. זאת אומרת, אנחנו יודעים איך הוא הולך להגיב בכל מצב. אז אם אנחנו יודעים מה הוא הולך... אבל גם שיטת הלימודה היא משהו שאנחנו נכנסנו פה. כן, אבל זה AI שבאיזשהו שלב, תראה, אתה בונה ובונה, זה מתחיל לאבד את השליטה. אתה בהחלט... ואז אתה מגיע למצב שיש לו מוח שבעצם הוא חושב בשביל לבנות את עצמו. חכם מאוד, אתה... חוקים מאוד משנה. הלכתי רחוק? לא, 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 אתה צודק מאוד. אולי ננו טכנולוגי? אתה צודק מאוד, ואם למעשה, לא. מה שאתה אומר זה, האם מכונה או האם מחשב יכול להגיע לרמת התחכום של מוח האדם? אני מאמין שכן. יכול להיות שכן, לדעתי, ייקח הרבה הרבה מאוד שנים, כי אין לך מושג כמה מוח האדם גמליאל מושג. דרך אגב, רגע, אז איפה אנחנו עומדים בעצם מבחינת הטכנולוגיה של רובוטים בעולם כללית? אנחנו נמצאים... מאחורה, מקדימה, בצדדים. אנחנו, אתה מתכוון לישראל. כללית, כן, אנחנו, ברור, אתה מעניין אותה. בעולם, בעולם. הרובוטיקה נמצאת היום, בוא נגיד, בתחילת הדרך המשמעותית. היו למעשה שתי מהפכות רובוטיקה, בשנות ה-80 הייתה מהפכה אחת, ואז פיתחו רובוטים מהר מהר מהר, וראו שלמעשה הציפיות לא הגשימו את עצמם. עכשיו, הראת לנו, הבאת לנו באמת דברים שהם די שיא הטכנולוגיה. זהו, מה שאנחנו רואים כאן, זה למעשה דוגמאות של מה שאנחנו מצפים לראות בעתיד, ואלו שתי דוגמאות שצילמתי ביפן ב-2003. רובוט שעושה פילאטיס? זהו רובוט, נקרא לזה רובוט אדם, באנגלית קוראים לזה יומנואיד. וואי, מדהים. וכאן מדגימים אותו. הוא דומה לסייבטרון, הוא רובוט טריק. ההדגמה כאן למעשה מראה אותו משהו לא בסדר עם ה... אוקיי. מה שרואים זה שהוא עוזר לאיש אחר שם ביפן לבנות... אבל זה איש בפנים, כמו בדיסנילנד, וזהו, סתם כזה. זה רובוקופ. תשמע, אל תהרוס לנו, אל תהרוס לנו את הסול. כן, יש שם, אתה רואה את הגיבנת שלו, יש שם איזה איש קטן. אבל אל תגלה לאף אחד. הוא הולך כמו אריק בן אדם. איך הוא מחשב את השיווי משקל? מה זה, ג'יירוים? זה מסובך מאוד. לא, יש לו... לחשב כל דריכה במקום. יש לו חיישנים ש... אומרים לו איפה הוא נמצא, באיזו תנועה הוא זז. באיקאה מוכרים כאלה רובוטים? סליחה? באיקאה. אתה בא לקחת את הדברים שלך, לפני שאתה מרכיב, אז בא לך רובוט. תרכיב את זה. האמת היא שהאנשים שהם מגייסים, יכול להיות שהאנשים שהם מגייסים הם לא טובים כמו הרובוט הזה. אבל מה שרואים כאן זה באמת משימה מאוד מאוד קשה, והשיתוף פעולה בין אדם לבין מכונה זה האתגר. מה שרואים כאן זה רובוט שלמעשה הפילו אותו על הרצפה, למעשה הוא לא נפל, הוא ירד לאט לאט, ועכשיו בעזרת גם החיישנים שאתה הזכרת, וגם אלגוריתמים די מסובכים שמחשבים מה צריך לעשות בצעד הבא, הוא למעשה... משקל וספרית. בדיוק. מעלה את עצמו, ועושה את זה בצורה מאוד מאוד מתוחכמת.
שוב, זה היה ב-2003, וזה מקסים ומשגים. ב-2003 זה היה. כן, ב-2003. זאת אומרת, היום בימינו זה משחק ילדים. לא השתנה הרבה מאז, אבל זה למעשה הדגמה של צי הטכנולוגיה, ואנחנו נראות את הדברים האלה לדעתי. מעניין אותי עוד איזה משהו. 10-20 שנה זה כבר מובן אליו. אני חייב להגיד שיהיה משהו אחר. עם כל הכבוד לך, דוקטור רובוט, אבל... לפני שעה שיחקנו על מטו חובה, והיו פה נשוקים וזה, ופתאום אנחנו מדברים על רובוטיקה. אחרי הרובוטים, אתה תרגיע לפאנץ', כי יש כאן איזה רובוט אחד שעושה את העבודה הזאת גם. אני פשוט אשחק איתו על מטו חובה, תאמין עם הרובוט הזה. בואו נראה גם את הרובוט הזה, שאנחנו לא נשאיר אותו ידום. יש לי רובוט כזה, מה שאנחנו רואים כאן. בדיוק, איך אתה יודע? יש לי בריכה. יש לך בריכה ויש לך רובוט בבריכה? בטח. כזה? זה לא העיגול הזה? בשנות ה-80. אתה מפתיע אותי. זה רובוט שמנקה בריכות נכון, מיוצר על ידי חברה ישראלית, בשם מייטרוניקס. יש למעשה מעט חברות ישראליות שמייצרות רובוטים לשימושים ביתיים, יש עוד כמה שמייצרות רובוטים צבאיים, ניסיתי להביא אותם לפה, בגלל קוצר הזמן לא הצלחתי. כן, תפרת לי על עוד, על רכב שאפשר לשים על הגב. האם יגיע היום? יש רכב קטן של אלביט, שזה רובוט שאפשר, רובוט אגב שלט רחוק, ושם אותו על הגב, הולך לאיזה מקום, רואה מנהרה, יכול להכניס אותו לתוך מנהרה, רואה איזה בית, אולי יכול להכניס אותו לתוך בית. יש רובוטים אחרים, למעשה לא כל כך רובוטי, אבל אמצעים, משהו שנראה כמו כדור, אתה זורק אותו דרך החלון, הוא מתיישב על הרצפה, ואתה יכול דרך מצלמה לראות את הכל. לראות מה שקורה. יש רובוט דומה, שהוא נגיד נוסע על זחלים, עושה את אותו דבר. ודיברתי, שוב, ניסיתי להביא אותו לפה, פשוט לא היה להם במלאי. לא היה להם במלאי, ושאלתי אותם, נו, מה זה עשה בעזה? אז הוא אומר לי, היו מקרים שהוא פשוט הציל חיי אדם. בדוק. הכניסו אותו בפנים, הוא ראה את המלכודים. ואז אתה יודע למה לא להיכנס, וזה חלק מהשימושים של הרובוט. מעולה, עכשיו רגע. האם שמעת על הרובוט שכותב שירי פלייליסט שחוזרים על עצמם? זה לא רובוט, זה מחשב. נכון, זה אריק ברמן. חוצפה חיובה! טוב, רגע, תגידי את ריקוד הרובוט, מישהו יודע לעשות? בטח. דוקטור רובוט. הוא בא לי את הדוקטור רובוט. אני צריך ביט, אני אומר, בנאבר של ג'אקו נעשה פה רובוט. נעשה רובוטים? כן. הרובוטים היו עובדים הרבה יותר יפה משהו. אני גם רובוט. כן, דוקטור, פרופסור צבי, יש לך, בעצם עברנו בעצם על רוב הדברים. כן, ראינו את מה שאנחנו עושים פה, ולמעשה העתיד, איפה העתיד? ודיברתם על ישראל לעומת העולם. כרגע אנחנו נמצאים בתחילה של תנופה משמעותית קדימה. בתחום הרובוטיקה. כן, למרות שאנחנו, שוב, רק להגיד לכולם, שאנחנו די רחוקים בעצם להיות, שרובוטים ישתלטו עלינו וכל הדברים האלה. אני לא הייתי מודע. אני רק אסכם בדבר אחד בסיפור אחרון, שהניסוי הכי מפורסם בעולם על בעצם אינטליגנציה מלאכותית, זה בעצם לקחת בן אדם ומחשב, ושאלות פשוטות, ולראות את התשובות של שניהם, ואז בעצם יודעים מבן אדם ומי מחשב. זה בעצם הבנו שהאינטליגנציה המלאכותית עוד מאוד מאוד רחוקה מלהיות, זה עוד הסיכום. בוא פרופסור, תישאר איתנו, תישאר איתנו. חוץ מרובוטים, אתה אוהב גם מוזיקה? מאוד. אז בוא נשמע שנייה אחת, בוא נשאר איתנו ונשמע את ג'אקו. יצא לנאמבר של ג'אקו.